Shalom, que se llama Tzlema. Esther, איזה כיף. תגידי לי, אסתר, את מחזיקה פה חזק? עכשיו, תני לי רגע את הידיים. תני לי. תגידי, אני ציפור. תגידי ככה, אני ציפור! איזה כיף לך, אסתר. היית מאמינה שתהיה ציפור? נכון שאת ממש לא ציפור? איזה כיף. מה, אבל את ילדה אמיצה? את יודעת, יש ילדים בגיל שלך שמאוד מפחדים, את לא מפחדת? רק קצת, נכון? טיפה לי. טוב מאוד, את מפחדת קצת, זה טוב? כי מי שלא מפחד כלום, אז הוא סתם טיפש, כי הוא לא מבין, הוא לא ציפור. עכשיו תראי, אנחנו עכשיו מסתובבים ימינה, ככה שוכבים ימינה כמו באופנוע. איזה כיף? שלום לאבא. בגיל השני זה אח שלך? איך קוראים לך? שאני לא שומע על האח, לאח שלך, איך קוראים לו? יוסי. ואבא, איך? פאבל? יוסי! תעשו שלום! בבא! איזה כיף! אוקיי, תראי עכשיו חזק, שזה לא ייפול. את מחזיקה? כן? אני יכול לעזוב? עזבתי. עכשיו זה מצלם אותך. תחייכי, לא מצלמה. ראינו אותך. רואים אותך? איזה כיף לך. Спасибо.